בוקר טוב לכולן, לכולם. קוראת לי טל ניצן, אני זו שחירבה לכם את הוולנטיין דיי והביאה אתכם לכאן, וגם לא מצאה לכם חנייה, אבל בכל זאת באתם, ותודה רבה רבה. אני רוצה גם להקדים ולהגיד תודה לצוות של מכון דייוויס שעשה מאמצים מאוד גדולים כדי להפיק את הכנס הזה בתנאים מאוד מאוד מורכבים. אז זה באמת תודה לכולם. אז כמה מילות פתיחה ואני אעביר את השרביט לגליה. במתקפת 7 באוקטובר על זוועותיה הרבות חשפה את הציבור הישראלי לפרקטיקה שהייתה נדירה באופן יחסי בסכסוך הישראלי פלסטיני, אלימות מינית בסכסוכים מזוינים בהם נעשית פגיעה בגוף היחיד או היחידה כדי לפגוע בקהילה ובלאום. הזירה הציבורית הוצפה מהר מאוד במידע שהפיצה חמאס ושלוחותיו ביום המתקפה, במידע שהגיע מגורמי חוק ומעדויות של שורדות וחטופות משוחררות, ממידע פייק שהופץ ושותף על ידי גורמים זרים ומקומיים. לצד המידע הזה מתבררים גם מחדלי איסוף, אי-איסוף, השחתת הראיות בצד הישראלי, קשיים ותקלות בגביית העדויות. לאלו מצטרפות התעלמויות בין היתר על ידי גורמים שאמונים על הכרה בהפרות זכויות אדם ואלימות נגד נשים, ואף הכחשת הפגיעה המינית בזירה הבינלאומית על ידי החמאס ותומכיו. לכל אלה מתווספים גם חוסר ההיכרות של הציבור הישראלי עם פגיעות מסוג זה ועם המערכת הבינלאומית, והעניין הגובר של מדינת ישראל בנושא והשימוש בו ככלי הסברתי לקידום מטרות פוליטיות וצבאיות. הצפת המידע הראשוני והלא מעובד בזירה הציבורית והשימוש הפוליטי שנעשה בו יוצרת בהלה ציבורית, פוגמת ביכולת להבין ולתקשר כראוי את ממדי הפגיעה, ולעיתים פוגעת בנפגעות ובנפגעים. יום העיון, אלימות מינית בסכסוכים מזוינים, מחקר מקומי, מכוון לקחת צעד לאחור, להנחיח את המחקר המקומי, את החוקרות הישראליות שעסקו בנושא לפני 7 באוקטובר, לרוב במקומים גלובליים, אבל לא רק. במושג מחקר מקומי, אנחנו מחברות שני מושגים, ידע מקצועי וידע מקומי. ידע מקצועי הוא ידע מדעי, נרכש, משווה, לעומת ידע מקומי שהוא לרוב חושי, רגשי, גופני, מתהווה כחלק מחיי היומיום ודרך קשר עם הסביבה. החיבור הזה בין שני סוגי הידע הוא חיוני בעת הזאת ובכלל. אז בעצם מה שאנחנו רוצות לעשות היום זה לשים בקימת הבמה את החוקרות שאמונות גם על ידע מקצועי וגם על ידע מקומי. אחת מהדוגמאות הטובות כדי להעביר את המשמעות של החיבור הזה היא בעצם השקופית או היצירה של אברהם פסו שהולכת איתנו לאורך כל הפרסום של האירוע, שבעצם מרפררת לדרום אדום, שזה בעצם משהו שמאוד מאוד ברור לנו כישראליות וכיל ישראלים, מה זה אומר גם בתור אירוע וגם המשמעויות הנוספות שנוספו לזה בעקבות מתקפת החמאס. כמובן שלמתבונן או למתבוננת מבחוץ יש לזה משמעויות שקשורות באלימות במלחמה באופן כללי והקלות לפספס את העומקים הגדולים יותר של דרום אדום היא מאוד קלה. בנוסף, מאז שהתחלנו להשתמש בדימוי הזה בעצם מצטרפים דברים נוספים לממד הזה של דרום אדום, והוא בעצם הקריאה של אנשי הקיבוצים לציבור לא להגיע לאירועי דרום אדום, ואפילו הביטול של הפסטיבל. בעצם במין מקום כזה של אנשים שדרושים ומבקשים את הפרטיות שלהם, את הזמן לריפוי, את הזמן לפרטיות, ובמובן מסוים זה תזכורת מאוד מאוד חזקה למקומיות ולחוויה שלנו שהיא מאוד קטנה, היא מאוד אינטימית, שהמרחקים כאן הם מאוד קצרים אחד מהשני, ולעובדה שהפגיעה היא עדיין מאוד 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 טריה, ורבים ורבות מסביבנו עדיין פגועים ונמצאים במעגלי הפגיעה, ולכן יש לך חשיבות מאוד גדולה להיות
מאוד מאוד רגישות ורגישים למה שאנחנו אומרות ומה שאנחנו לא אומרות. במקביל קורים דברים מעניינים נוספים, אפשר לראות שמתחילים דיונים בזירה הגלובלית סביב מה שאירועי הפגיעה המינית בישראל, שמניעים תהליכים שבעבר בעצם יצרו שינויים משמעותיים בחקיקה בינלאומית, ושלי תדבר על זה בהמשך. אז כבר ראינו שמתחילים ימי עיון שלא עוסקים רק באלימות מינית במקרה שלנו, אלא גם מסתכלים קדימה בחזרה להסתכלות כללית יותר על סכסוכים מזוינים. ואם זה יהיה הסילבר ליינינג שלנו, להניע מהלכים לחשיבה מחודשת על אלימויות מסוג זה, אז אולי נצא בטוב מהדבר הזה. לפני שאנחנו מתחילות, אני רוצה להזכיר כמה דברים. אנחנו נשוחח פה היום על אלימות מינית. השיח על אלימות מינית יכול לגרום לכל מיני תחושות קשות, לא נוחות, לכעס. יכול לגרום לנו לתחושות של אפילו חנק. אם אנחנו מגיעות למצבים כאלה, תרגישו בנוח לקום ולצאת, לשתות מים, להתעברר, לעשות סיבוב. אל תכריחו את עצמכם להישאר כאן איתנו. בו בזמן לפעמים הדרך לדבר על נושאים כאלה היא דווקא דרך הומור, וגם זה בסדר גמור. זאת אומרת, לא צריך להעניש את מי שיושבת לידכם אם משהו יצחיק אותה, אנחנו גם לא נמשמע לכיוון הזה. אני מזכירה שניסיונות החיים שלנו הם שונים, הדרך שאנחנו מבינות ומרגישות סיטואציות הן שונות, וחשוב לנו מאוד שנכיל אחד את השני, וגם כשאנחנו מספרות ומדברים, שנדבר מתוך המקום שלנו ולא ממקום של אחרים ולא ממקום של הכללות, כיוון שבאמת זה יכול ליצור פגיעה באנשים אחרים. חלק מהדוברות באירוע מבקשות שלא תצלמו ולא תקליטו את מה שהן מציגות כאן היום. אנחנו מקליטים בצורה מסודרת ונשחרר את הוידאו ברגע שהוא יערך, אז אני מאוד מבקשת לא לצלם, לא להקליט, כמובן שאפשר בחוץ, אבל לא בזמן ההרצאות. וזהו, בזה אני אסיים ואפנה את הבמה לדליה. תודה רבה. טוב, שלום לכולכן ולכולכם. שמי גליה פרסבר נתן, ואני כאן בתוקף תפקידי כראשת מכון דייוויס ליחסים בינלאומיים. אני חושבת שזה הכנס האקדמי הגדול, הראשון שמתקיים בקמפוס לפחות, מאז תחילת השנה האקדמית המאוד מאוד מאוחרת. ונגיד שהאוניברסיטה בכלל, החוקרות והחוקרים בתוכה, וגם המכון, אני כהמכון, ניצבים מאז השביעי באוקטובר באמת בפני מגוון של אתגרים, חלקם באמת, אנחנו יודעים, חסרי תקדים, מאלפי קורבנות הישירים והעקיפים בגוף ובנפש של האירועים של השבעה באוקטובר, דרך 134 חטופות וחטופים שעדיין מוחזקים בעזה, וביניהם סגי דקל חן, הבן של פרופסור דקל חן מהמחלקה להיסטוריה אצלנו, וכרמל גת שהיא סטודנטית לתואר שני אצלנו בריפוי ועיסוק. דרך המלחמה המתמשכת על הקורבנות היומיומיים של המילואימניקים שמנסים לחזור איכשהו ומתישהו למסגרת, ואנחנו עסוקים בזה כל הזמן. כל הדברים האלה פוגשים אותנו כמובן גם ברמה האישית אבל גם ברמה המקצועית, והם צובעים את כל החיים שלנו בקמפוס בצבעים שלא הכרנו. ואני חושבת שבתוך כל זה האוניברסיטה עושה מאמצים לנסות איכשהו לשמור את העוגן הקיומי שלה, של מחקר אקדמי והכשרה אקדמית, ולמצוא את התמהיל הנכון, ואין בינינו תמיד הסכמה על זה, אבל זה נראה לי הכיוון שכולנו שואפים אליו. וזה קשה, במיוחד היום שמאוד קשה להפריד בין האישי לקולקטיבי, למקצועי, וגם כשבהרבה מאוד תחומי ידע בעולם האקדמי, אנחנו בעצם הופכים לקייס סטאדיז של עצמנו, שזו חוויה
מטלטלת, בעיקר לחוקרות וחוקרים הקצת יותר פוזיטיביסטים פה, שחושבים, רוצים להסתכל על הדברים מהצד. יחד עם זה, אני חושבת שמעבר באמת לעמדות והתחושות האישיות שלנו והניסיון החיים האישי שלנו, מה שיש לנו להביא לשולחן כאוניברסיטה וכחוקרות, משהו שעשוי להיות אולי משמעותי וייחודי ושווה למישהו להקשיב מעבר לחברים שלנו, זה בדיוק הידע המחקרי שצברנו ולמדנו לאורך השנים, ולשתף אותו ולעזור לאנשים לעשות רפלקציה קצת יותר מודעת על מה קורה מסביבנו. אז אמרתי שאני כאן בתור ראשת מכון דייוויס, שחלקכם אני מניחה לא מכירים. אז אני אומר בקצרה, כשמכון דייוויס הוקם כבר ב-1972, אבל בפועל התחיל לפעול רק, הייתי אומרת, לקראת 74, בגלל מלחמת יום הכיפורים. והוא מכון שעוסק במגוון נושאים של יחסים בינלאומיים בהגדרה הרחבה של המונח. בשנת 2011 הוקם בתוך המכון פורום סופי דייוויס לחקר מגדר, סכסוכים ויישובם, שדוקטור טל ניצני, הרכזת האקדמית שלו כעת. והפורום הזה כבר מאז, יותר מעשור בעצם, פועל גם להטמעה של חשיבה מגדרית בחקר סכסוכים ובלימודים של יחסים בינלאומיים, גם לעידוד והרחבה של העשייה המחקרית שאין לה הרבה גב, וגם לקדם שיתופי פעולה עם ארגוני חברה אזרחית שעוסקים בתחומים משיקים, דבר שגם כן הוא סוג של אוף מוזר בתוך האוניברסיטה שנוטה ככה לדבר עם עצמה. אני מזכירה את כל זה בגלל שהסוגיה של אלימות מינית בסכסוכים מזויינים, כמו שטל כבר הציגה, היא סוגיה שלמעשה העסיקה את הפורום מאז יום ההקמה שלו. כלומר, למעלה מעשור יש חוקרות וחוקרים שעוסקים בנושא הזה, וכמו שטל אמרה, לא רבים התעניינו בנושא הזה לאורך השנים כאן, למרות שגם המחקר ולמרבית הצער גם המציאות של אלימות מינית בסכסוכים מזוינים הם לא דבר חדש, והם חובקי עולם וקורים בהרבה מאוד מקומות. אז הייתי רוצה להגיד שאני שמחה לראות שיש קהל גדול שמתעניין בנושא ומגיע ונרשם, כי זה מאוד לא טיפוסי לכנסים בעבר בנושא הזה, אבל כמובן שקשה לי לומר את זה בגלל שהנסיבות שהפכו את הנושא לככה יותר מעניין אנשים, כמובן נסיבות מאוד מאוד מצערות. יחד עם זה אני חושבת, ואני בטוחה שזה יעלה לאורך היום הזה, שדווקא על רקע הדיון הציבורי המאוד, איך נאמר, נגיד אינטנסיבי, זה כאילו הכי ניטרלי שאני יכולה עכשיו, הכי האינטנסיבי סביב הסוגיה הזאת של אלימות בסכסוכים מזויינים, שאנחנו רואים אותו באמת בכל רמה אפשרית, ודווקא על רקע הרגישות העצומה סביב הנושאים האלה, ודווקא על רקע מה שמוטל כאן על כף המאזניים בהרבה מאוד רמות, חשוב הרבה יותר מתמיד לערוך היום דווקא כנס כזה, שבו עם כל הקושי שכרוך בזה, שלא להפריד את האישי והקולקטיבי והמקצועי, אנחנו כן רוצות לנסות להתמקד במחקר ובניסיון שהצטבר כאן בישראל לאורך השנים סביב הנושא הגדול הזה. ואני מאוד מאוד מקווה ומאמינה שדווקא שהתובנות המחקריות שיעלו במהלך הכנס והדיון יכולות גם לתרום לדיון הציבורי הנוכחי בישראל ובעולם, אולי לדיון קצת יותר, או לא קצת, לדיון יותר מושכל, ואולי בשלב מאוחר יותר, אבל באמת מאוחר יותר, גם כל זה צריך יהווה בסיס למחקר, להמשך של המחקר על הנושא, אבל כמו שאמרתי קודם, אנחנו עוד בתוך הקייס, ולמרות הפיתוי המאוד מאוד גדול, וכאן המתח בין הרצון להעלות תודעה, המודעות, והחשיבות של זה גם כן לעניינים חשובים מאוד של הסברה, לבין היכולת לעשות מחקר אקדמי מעמיק שמצריך לקחת אוויר ולהתאפק, המתח פה הוא כמי שלא עושה מחקר בנושאים האלה, מאוד ככה בולט מהצד. אז אני רוצה להודות לדוקטור טל ניצן, כמו שאמרתי, הרכזת האקדמית של הפורום, על הארגון רב המחשבה כהרגלה של הכנס הזה, ואני מאחלת לכולנו יום מעניין ומחכים ומעורר מחשבה. ואני כבר מתחיל את הפאנל הראשון, רוצה לקום עוד, להגיד? אז without further ado, מה שנקרא,
אנחנו נעבור לדוקטור דבורה מנקין שתנהל את הפאנל הראשון. תודה דבורה על שמשתתפת איתנו. אוקיי, אז שלום לכולן וכולם. אני ככה רוצה שניכנס לעניינים מהר. אני רק אגיד תודה גדולה למכון דייביס וכמובן לגליה ולטל על ארגון של הכנס החשוב הזה בימים אלה. ואנחנו נתחיל, אני חושבת שאנחנו לפי הסדר שרשום. אוקיי, מצוין. אז אני אציג כל דוברת לפני דבריה. הפאנל הוא מהשתקה לידע וידוע, והדוברת הראשונה היא דוקטור ענבל וילמובסקי. דוקטור וילמובסקי היא עמיתת הוראה במכון לקרימינולוגיה במרכז לייפר ללימודי נשים ומגדר פה באוניברסיטה העברית, בתוכנית ללימודי מגדר בתל אביב ובמכללה האקדמית ספיר. ענבל מלמדת קרימינולוגיה ויקטימולוגיה מגדר וסוגיות במחקר פמיניסטי. היא עוסקת במחקר בהיבטים מגדריים בסוגיות של גוף ומרחב, בתחומים של עבריינות, קורבנות ומערכת אכיפת החוק. בימים אלו היא שותפה בקבוצת מחקר שעוסקת בהיבטים מגדריים של התקפת חמאס באוקטובר 2023. תודה. טוב, אני מתרגשת, לא רק אקדמיה אנחנו יודעות, אבל אני חושבת שאנחנו בימים היסטוריים, ואני מביאה את זה לפה רגע. התבקשתי לפתוח את הכנס, קצת לדבר עם איזו רפלקציה על, גם על מה הולך לקרות, אבל גם על, על, על מה שאנחנו עושות כרגע. בחודשים האחרונים אני שותפה בקבוצת מחקר, כמו שדבר אמרה, על אירועי השבעה באוקטובר, יחד עם שרי, דוקטור שרי אהרוני, שמובילה אותנו בצוות. דוקטור טל ניצן, וזו ההזדמנות להודות לך על הכנס הזה, הוא מאוד לא מובן מאליו, השדה מאוד מורכב, מאוד נפיץ, ואנחנו ככה מחזיקות אותו ביחד, ותודה לך על הכנס הזה. בקבוצה שלנו משתתפות גם טל רביב, שתדבר היום, וטל אוכמן, שנמצאת פה איתנו. שירה ברביבאי שחם, חברתנו, ושירה פליגלמן, גם חברתנו, משפטנית ושביטחון. ואנחנו עובדות על תיעוד וקטלוג במה שאמור להפוך לארכיון על אירועי השבעה באוקטובר. יש הרבה מאוד יוזמות, ואנחנו מתעסקות בהיבטים המגדריים. עכשיו, בגלל שאנחנו עדיין בתוך האירוע, ואני, יש לנו כבר מידע, אבל אני עדיין מאוססת ביחס למה שיש לנו לומר על המידע והידע שנאסף. אני החלטתי לעשות פה איזה מהלך של דווקא של פרקטיקה פמיניסטית שהיא שזורה בתובנות אקדמיות, והיא תסייע לי להתמודד ולהמשיג את מה שאני יכולה לומר או מרגישה שאני יכולה לומר בעת הזאת. אז לאורך העבודה שלנו, הידע שאנחנו צוברות, מארגנות, מפרשות, דרך נשים שאנחנו מדברות איתן, ואני תכף אדבר על זה, אני מוצאת את עצמי מדברת גם עם אישה אחת שטרם נולדה, ואני רוצה להקריא לכם מכתב שכתבתי לה. אוקיי, רגע, איך אני... אוקיי. אז לכבוד חוקרת המגדר שכותבת מחקר על 7 באוקטובר 2023 בשנת 2073, תהיו איתי במהלך. היי. אני יודעת איך קוראים לך, בשעה שאני כותבת לך פברואר 2023, את עדיין לא נולדת. ייתכן כי הורייך היו ילדים בשבעה באוקטובר, ייתכן כי שרדו את הטבח שעות ארוכות בממד, או התחברו בשדות שמסביב לקיבוץ רעים לאחר מסיבת הנובה. אני יודעת מה המוטיבציה שלך למחקר, מאיזה תחום את מגיעה ובאיזה שלב את. אני מאוד מקווה שאת לא בינה מלאכותית. אבל את בוודאי שואלת את עצמך, מדוע אני כותבת לך? ובכן, אסביר. בשמיני בספטמבר 2023 קיבלתי מייל שבישר על פתיחת הארכיון של מלחמת יום כיפור בזו הלשון. ארכיון המדינה שבמשרד ראש הממשלה עובד בשנתיים וחצי האחרונות על חשיפת אלפי תיקים שמספרים את סיפור המלחמת יום כיפור בחזית, בעורף ובממשלה. לראשונה ניתן לחוש ולחקור באמצעות מסמכי המקור את הדרמה שהתחוללה והתחושות בקרב הציבור, הצבא והנהגה, באופן מקיף ובלתי אמצעי. חלק מהחומרים מביאים את האירועים דקה אחר דקה ומאפשרים לשחזר את תחושותיהם של מי שנכחו באירועים. אמנם לא חקרתי את המלחמה, אבל כחוקרת מגדר, סקרנית וחובבת ארכיונים,
מיד נכנסתי והתחלתי לשוטט בין התמונות, המסמכים והמכתבים. אני רק אגיד שבינתיים הארכיון כרגע קצת קרס, כי הייתה עליו פשיטת סייבר. אז פה, יש פה כמה תמונות דווקא מהרשת. מה? כן. חיפשתי בעיקר תמונות של נשים, ושמחתי למצוא גם כמה תמונות מהעורף, כמו שאתם רואות. בדרך כלל מלחמת יום כיפור, אז מדברות על אישה אחת, אוקיי? אבל היו שם עוד נשים. אבל האם מבעד לתמונות ולמסמכי המלחמה הצלחתי לחוש את הדרמה שהתחוללה אז? כנראה שלא. מה עבר עליהם? מי צילם אותן? כמה הייתי רוצה לדעת? לדבר עם מי שתיעדה ותועדה באותם ימים. אני רק אעצור רגע ואגיד שיש פה תמונה מאוד מעניינת של רבת ניבה שאולי, האישה היחידה שנהרגה במלחמת יום כיפור כחיילת. חיילת. בשישי באוקטובר הגיעו הוריי לביקור צהריים של שישי חג. בשיחה הם עמלו מחדש זיכרונות המלחמה שלהם, והשאלה שהסיקה אותי שוב ושוב במהלך שיחותינו הרבות מאז הייתי נערה. איך זה מרגיש בשתיים בצהריים לשמוע צפירת מלחמה? וכמו תמיד, למרות שהם ניסו להסביר, ועל אף מלחמות לבנון ומלחמת המפרץ, אותם אני כבר זוכרת בעצמי, לא באמת הצלחתי להבין או לדמיין את התחושה. אגב, עוד תמונה מעניינת פה, זו תמונה של נשים, גם נשים וגברים באיזשהו מתי נהדרים, מחפשות נהדרים, וגם אמא שלי הייתה, חיפשה את בן הדוד שלה שנהדר, ממש נשאו, כלומר ההיסטוריה משחזרת את עצמה וחוזרת על עצמה. ובשביעי באוקטובר התעוררנו בשבע לכל צפירה, בביתנו שבתל אביב. מבולבלים הערנו את הילדים ורצנו אל חדר המדרגות, המרחב המוגן שלנו. כשפתחנו את הטלוויזיה חשכו עינינו. שר הביטחון מבשר על פתיחת מלחמה. ככה זה הרגיש. חוסר אונים, אי ודאות, חרדה גדולה, כעס עצום וייאוש. בשעה 9:58 כתבה המחנכת של כיתה ה-3 בוואטסאפ: הורים יקרים, אני ממליצה לקחת לילדים את הטלפונים, הרשת פרוצה ומועברים סרטונים ותמונות. ואני ידעתי. ידעתי שאני לא יודעת כלום, שאני חייבת להגן מפני המידע הזורם בסרטונים ובתמונות לא רק על ילדיי, אלא גם על נפשי. ידעתי שאני אהיה חייבת לדעת, ושאני בעצם יודעת מבלי לדעת דבר. בשבועיים הראשונים הרגשתי את נפשי מתנתקת מהגוף, משייטת לאי שם ברחבי החלל, מפחדת לגעת. בלילות נשארתי ערה חרדה, מסתובבת בין החדרים, מביטה על ילדיי ישנים, ותמונות ילדים אחרים פולשות למוחי. בימים התעוררתי עם מועקה גדולה לנוכח בשורות איוב ונסיעה להלוויות ושבועות בין הזקות. שום. לאחר שבועיים הצטרפתי לקואליציות מומחיות שעסקה בפשעי מגדר של חמאס, וכך חברנו שבע נשים, אותם שבע נשים שהזכרתי, להקים צוות מומחיות ששם לו למטרה לתעד ולקטלג ולחקור את המידע שהחל לזרום על פגיעות בהיבטים מגדריים. שרי שעומדת בראש הצוות שלנו גם תדבר על זה בהמשך. ומשעה שקם הצוות התחלנו לעבוד יחד במשותף כדי לסייע, לייסד את הארכיון הזה שאת ניגשת אליו כרגע, אתם זוכרות שאני מקריאה למכתב. 50 שנה לאחר מכן, על מנת להבין מה קרה אז, שזה העכשיו שלנו, 4 חודשים אחרי, למרות שלעיתים נדמה שגם עלינו עברו כבר 50 שנה, כי הזיכרון מתחיל לתעתע על אף שאנחנו עדיין באירוע, בטראומה. ההתגייסות לעבודת התיעוד והקמת קבוצת המחקר חייבה אותנו להגדיר יחד את גבולותיה, את דרכי הפעולה וכללי האתיקה שלנו, והם שאפשרו לנו, לי, לחזור שוב ושוב אל אותו היום הארור ולצפות בכל הסרטונים והתמונות, להצליב ולקטלג מידע כדי להבין מה קרה ולהמשיג את הידע החדש שבו הוצפנו בכללים, בכלים שאותם הכרנו. השארנו כאן יומן שדה בפרוטוקול תיעוד מסודר המשקף את פעולותינו ותובנותינו שהתפתחו לאורך הזמן ועוד יפורסמו בדוחות ובמאמרים שאנחנו עוד לא כתבנו, אבל את כבר יכולה לקרוא. במקביל אני כותבת לך פיסת רפלקציה זו. האם אתם עדיין קוראות לזה רפלקציה? בעקבות הפילוסופית סנדרה הרדינג שטבעה את המושג נקודת מבט פמיניסטית, Feminist Standpoint, חוקרות פמיניסטיות הדגישו מאז ומתמיד את הצורך לשקף את נקודת המבט שלהן, את ההתמקמות שלהם מול השדה, את האופן שבו הן מייצרות ידע ומשלבות גישות תיאורטיות עם ידע, עם הידע המקומי של שותפות המחקר, ומשתמשות בתחושותיהם ככלי מחקר מייצר גם תובנות תיאורטיות. באותה שבת הפכנו אנחנו, נשים חוקרות, גם לאלה הנושאות את הידע המקומי, מבלי שידענו מה קרה.
הבנו את זה בפגישה שקיימנו לפני שבוע עם נציגים רשמיים שחוקרים את האירוע. נציגים מהאום. אנחנו רצינו להבין מה קרה לנשים. ידע פמיניסטי מעוגן בחיים של נשים ואחרים, אמרה לנו ההיסטוריונית דונה ארווי. על מנת לייצר אותו, אנחנו צריכות להיות איתן בדיאלוג, בשותפות, להקשיב ולהבין מה קרה לנשים ביום ההוא ולאחריו. ואנחנו בעקבות היום ההוא פוגשנו נשים רבות, חלקן דרך תקשורת ורשתות, חלקן כבר לא בין החיים, דרך עדויות המשפחות. 330 נשים ונערות וילדות נהרגו ונרצחו בשבעה באוקטובר, מספרים בקירוב, זה עוד לא מדויק לגמרי, אוקיי? אז הם... כ-140 במסיבת הנובה, כ-140 בקיבוצים, במושבים, בכפרים לא מוכרים, בערים ובכבישים, כ-33 חיילות ושוטרות, ששוטרות, ואחרות. רבות מאוד נפצעו ונפגעו בנפש, וכמובן זה גם המקום להזכיר את הגברים שנהרגו, את הילדים שנהרגו, שנרצחו, שנטבחו. 93 ילדים וילדות, 93 נשים וילדות נחטפו, 74 שוחררו או הוחזרו, 14 עדיין שם, יחד עם עוד 120 גברים. זה המקום לעצור ולהתפלל, לבקש שיחזרו, שיחזרו הביתה עכשיו. ונמשיך. ידע פמיניסטי על נשים יוצר מתוך תפיסתן כסובייקט. עלינו להקפיד שלא להגדיר נשים ולמסגר אותם רק דרך הפגיעה שלהם, או לצמצם אותן לרגע מותן. עלינו להכירן כנשים מורכבות בעלות עולם ומלואו. אם כן, בארבעת החודשים האחרונים אנחנו מדברות עם נשים, כן, גם עם נשים מתות. אפיסטמולוגיה פמיניסטית מכוונת לחשוף מנגנוני אלימות, דיכוי ומשטור של נשים בחברה פטריארכלית, במקביל לפעולתם בעולם כסוכנות חברתיות לכולן הייחודי. בשבעה באוקטובר נשים, גברים וילדים עברו דברים קשים מנסו. בשבעה באוקטובר נשים עשו פעולות מרהיבות של הישרדות והצלה של ילדיהן ואחרים. אל לנו למסגר נשים רק כקורבנות או רק כסוכנות חברתיות וגיבורות. שדה הקרב התגלה כזירת פשע שלא טופלה כראוי מבחינה פורנזית, באופן המקשה על גילוי ודיבור על מה שקרה וחתירה לצדק עבור הנפגעות. בהמשך יעל תדבר פה על, בכל זאת, על איך אפשר להגיע לצדק במושב המשפטי. אנחנו עדיין מהלכות בסטגים שבין שדה קרב לזירת פשע לשדה המחקר, כפי שהוא עבורך כיום. לכן כרגע עבורנו זה מוקדם מדי לדבר, להסביר, אנחנו עדיין מנסות להבין. מחקר דורש זמן, ודאי מחקר על סוגיות מגדריות ועל אלימות מינית המתנהלת בתוך מעטה של שתיקה והשתקה, של בושה וסטיגמטיזציה. בקורס על מחקר פמיניסטי שאני מלמדת בדיוק עכשיו, איפה אתן? היי. אנחנו קוראות יחד טקסטים רפלקסיביים של חוקרות המתייחסות לזמן, ואני דנה עם הסטודנטיות בפער שבין מימד הזמן הייחודי של כל מחקר ובין הדרישות הנוקשות לעמידה בלוח זמנים בתוך אקדמיה ניאו-ליברלית. יחד עם זאת, היה ברור לנו מראשית הדרך שחשוב לאסוף ולתעד את הדברים בזמן אמת, לפני שיעברו טרנספורמציה של זיכרון והם יסגרו במגוון נרטיבים לאומיים ופטריארכליים. היה לנו חשוב לייצר ידע מתוך נקודת המבט שלנו כחוקרות פמיניסטיות, למען נשים באזורי סכסוך בכלל ובישראל בפרט, עבור אלה שכבר אינן איתנו ואלה שטרם נולדו כמוך, כדי שלא נשכח ונחזור שוב ושוב לנקודת ההתחלה. אין לנו ספק כי נדרש מבט רחב על הפגיעות ואף נאלץ להרחיב ולהמשיג מחדש הגדרה צרה של פגיעה ואלימות מינית, בבואנו להבין את השלכות היום ההוא ואלה שבאו לאחריו. כלומר, יש פה איזו הרחבה של אלימות מגדרית. זה לא שאנחנו מציעות מבט בלעדי וחד משמעי על המציאות. המציאות היא מורכבת יותר מסך כל התיאוריות. אנחנו מציעות עוד זווית הסתכלות על מה שקרה מתוך נקודת המבט הפמיניסטית שלנו, הפמיניסטית שלנו. מה שכן, איננו מוכנות להתפשר על תיאור עובדתי של מה שקרה. מבין חומרי התיאור תוכלי למצוא גם תיקייה מסודרת על אותם סיפורים ועדויות שאין להם בסיס מציאותי. אלה הם הסיפורים שמהם מיוצרים מיתוסים בזמן מלחמה, נושא מרתק למחקר בפני עצמו. מיתוס הוא סיפור עם המתאר אירוע מן העבר, ההווה או העתיד, אשר אף כי אינו אמיתי הוא בעל חשיבות יוצאת דופן או משמעות עמוקה עבור קהילה מסוימת. כך למשל, בבואנו להבין תהליכים שונים שראינו לנגד עינינו, חזרנו לקרוא את המאמר של נעמי לבנקרון עמיתתנו על מיתוס 93 בנות יעקב שהתאבדו בשואה על מנת שלא להיאנס. אנחנו ראינו מיתוסים מתהווים ונכתבים מול עינינו כבר בראשית המלחמה. חלקם התפוגגו וחלקם עוד יישארו עמנו ואולי אף יחזרו לקחת חלק בנרטיב הלאומי.
בימים אלה אנחנו עדיין בליבו של המחקר על הכוחות המניעים את היווצרות המיתוסים. את יכולה לקרוא את המאמר שנכתוב, אבל אזכיר דוגמה אחת מעניינת. בתאריך 15-11 פנתה אשת ראש הממשלה לאשתו של נשיא ארצות הברית ולנשות מנהיגים נוספים בעולם במכתב, בו סיפרה על אישה שילדה בשבי. פעולתה הבטה ניסיון לגרום למנהיגי העולם להתגייס למען שחרור הנשים החטופות. מטרה בהחלט ראויה, אולם לסיפור לא הייתה אחיזה במציאות. יותר מכך, האישה שאליה יוחס הסיפור הייתה עובדת תאילנדית ששוחררה בעסקת השחרור של החטופות. היא ומשפחתה נאלצו להתמודד עם שמועות לא נכונות על הריונה ועל לידתה. מדוע אם כן הוקרבה אישה זו באקט לא ברור של דרמטיזציה והפחדה? האם פעולה שכזו אינה מזיקה לנשים עצמם ולנו כחברה כאשר היא מתגלה כשקר? ידע פמיניסטי חותר ומערער על הידע הקיים. החל מראשית פעולותינו, היינו נתונות ללחצים לייצר שיח בנושא המחקר שלנו שהפך למוקד של אינטרס לאומי, אבל התנגדנו להתגייס למעמד שמטרותיו אינם ברורות לנו ושאינו בהכרח עולה בקנה אחד עם רצונם, צרכיהם וכבודן של הנפגעות ומשפחותיהם. כמרצה לקרימינולוגיה, ויקטימולוגיה ומגדר, כחוקרת של אלימות מינית וכמתנדבת לשעבר במרכז סיוע לנפגעות תקיפה מינית, איפה אורית? זה לא לשעבר, זה תמיד, זה לנצח. היה לי ברור בעת הזאת מה עליי לעשות, להקשיב לנשים, להיות איתם בסולידריות, לא רק לנשים הנפגעות הישירות של 7 באוקטובר, אלא גם כל הנשים כולם, אלה שחוו אלימות מינית בחייהן, שהרי היא שזורה בחיי היומיום של נשים, אלה הסובלות מפוסט טראומה בעקבות תקיפה מינית, אלה שפונו מביתם ויחד עם ילדיהם נאלצו להתגורר במרחבים פרוצים ולא מוכרים, ואלה שחוששות מפני אלימות מינית. שהרי אנחנו לומדות מילדותנו לחשוש, והפחד משמש את הפטריארכיה גם כמנגנון המצמצם את תנועתנו במרחב. בעודה מאשימה אותנו, מביישת אותנו, משתיקה אותנו. חשש מאלימות מינית מלווה כמעט כל אישה, כפי שאני יודעת, וכך עולה גם המחקר על פחד מפשיעה. בשבעה באוקטובר הפחד התעצם והצמית רבות מאיתנו. לאחר מכן, בעקבות שיח תקשורתי בלתי מבוקר, כבר נאלצנו להכיר בכך שהפחד התממש. את בוודאי יודעת שחוקרות פמיניסטיות מעורבות ברצון לשינוי חברתי שנובע מיצירת ידע. כפמיניסטיות אנו שואפות להפוך את התופעה למדוברת ביום יום ולפעול לצמצום ומניעה שלה. אנו נאבקות באלימות כלפי נשים ובאלימות בחיי היום יום כל יום. לא רק שמדובר בפוליטיקאי או סילב שתקף מינית, בסיפור עם אינטרסים פוליטיים או סיפור צהוב עבור התקשורת. מבחינתנו האישי הוא הפוליטי והפוליטי הוא הפשע, האקט של פגיעה, השפלה, ביזוי ודיכוי נשים. בספרה המכונן, בניגוד לרצוננו, על נשים, גברים ואונס, משנת 1975, השנה שבה אני נולדתי, כן, כן, שנה אחרי מלחמת יום כיפור, סוזן בראומילר, הקרימינולוגית, ממשיגה אלימות מינית כאקט של כוח וכמנגנון של משטור מיניות נשית ושימור עליונות גברית. בניתוח שהיא עורכת על שתי מלחמות עולם ומצבי סכסוך אחרים, היא קושרת בין אלימות מינית בחיי היומיום ובין אלימות מינית במלחמה. וטל תפרט בהמשך. אם כן, זה מה שעשינו, מה שאנחנו עושות עדיין, מקשיבות לנשים, גם אלה שכולנו שתק על ידי מרצחים, והם הופקרו על ידי מי שאמון על ביטחונם כאזרחיות, כתושבות, כנשים בעולם. אתם יכולים בוודאי לדמיין או אתם יודעות. לחקור אלימות מינית ובכלל סוגיות הקשורות לנשים מצריך אותנו למידה רבה של אינטימיות בשדה עם השותפות שלנו. בעבודת הדוקטורט של החקרה צילי פזווק, את הקשר האינטימי הנוצר במשולש שבין נפגעת המגישה תלונה, מתנדבת מרכז הסיוע, המלווה אותה וחוקרת המשטרה, אוספת ממנה עדות. שלוש נשים שמעבר לתפקיד ולזהות שלהם הן נשים הנושאות בגופם ידע על פגיעה ועל סכנה. אנחנו היינו צריכות לייצר קבוצה אינטימית, כך שצפייה בסרטון, תמונה או קריאת עדות שנחשפו בפנינו, התאפשרה לנו בזכות הידיעה שאנחנו שומרות אחת על השנייה באזורי הסכנה שלנו. אנחנו צריכות להרגיש בנוח, לשתף בתחושות הכי קשות, לבכות יחד, לצחוק יחד, גם בהומור שחור, לנוכח שיחות מסמרות שיער על שדה בלתי נתפס. אנחנו לא עושות מה שאנחנו לא רוצות כדי שלא נקרוס, נשבר ונחזור לשתוק. אנחנו לא מסכימות לדבר רק מתוך המסגור המותר לנו, כגון הם אנסו את הנשים שלנו. אז תכתבי את כל זה בדוח שלך. תכתבי שהיינו כאן, שעשינו, שפעלנו, שחתרנו כנגד כוחות שלפעמים נדמו שגדולים מאיתנו ולא שתקנו. היסטוריונות פמיניסטיות כמו ג'ון וואלך סקוט ואחרות מראות כיצד נשים אינן מתועדות בהיסטוריה של מלחמות, רק מצביעים. אבל אנחנו יודעות שהן נוכחות לא רק כקורבנות, אלא גם כמי שלוקחות חלק בלחימה וגם כמי שמתחזקות את העורף.
אנחנו היינו כאן כדי לתעד ולחקור, לא לשכוח, אבל גם לא לשתוק על הפגיעה בנשים, אחיותינו. אין לי צורך בקרדיט, אני כבר אינני כאן. אבל נשים באשר הן עדיין כאן, ואני מקווה שהתנועה הפמיניסטית המשיכה להתפתח במהלך השנים, ושהצלחתם לצמצם את מנגנוני האלימות המינית בחיי היומיום ובסכסוכים. מהיכרותי עם השדה הפמיניסטי לא נותר לי אלא לקוות שלא חוויתם בקלש, תגובת נגד קשה, שהחזירה אתכם לזמנים ולמרחבים של דיכוי והשתקה. מקווה. חשוב לי שתכתבי שידע פמיניסטי אינו נבנה בפעולה של מנהיגות יחיד של אישה אחת פורצת דרך. זו לא עבודת קודש רוחנית, שליחות או ייעוד. ידע פמיניסטי נוצר בעבודה ארוכה וסיזיפית, קהילתית וסולידרית, של בניית קשרים, של היכרות מעמיקה עם השדות ומי שפועלות בהם, של הכרה והבנת מגוון נקודות מבט המשולבות בתפיסה ביקורתית ללא פטרונות. אני ואת לא מכירות, אבל יודעות זו את זו, על רצף הידע ההיסטורי שאנחנו משמרות ומעבירות הלאה. אני שולחת לך חיבוק גדול מהעבר, ומודה לך שבחרת בנו כמושאות המחקר שלך. לכי בביטחה, אנחנו מאחורייך, היינו ועודנו כאן. תודה. תודה רבה, ענבל. מרגש. הדוברת הבאה היא דוקטור טל ניצן, שהיא הרכזת האקדמית של פורום סופי דייביס לחקר מגדר, סכסוכים ויישובם, והיא מלמדת בתוכנית ללימודי מגדר ומגוון ובמחלקה ליחסים בינלאומיים באוניברסיטה העברית. היא חוקרת היבטים מגדריים של סכסוכים מזוינים ואקטיביזם פמיניסטי מנקודת מבט מקומית, גלובלית והשוואתית. היא חקרה בין היתר אלימות מינית בסכסוך הישראלי-פלסטיני, ארגוני נשים ושורדות אלימות מינית בסכסוך המזוין הפנימי בגואטמלה ואלימות מינית בקמפוסים בצפון אמריקה. היא הייתה פעילה במספר יוזמות אקדמיות וחברתיות בנושא האלימות המגדרית ופשעי המין שביצע חמאס מאז 7 באוקטובר, ובימים אלו היא שותפה בקבוצת מחקר שעוסקת בהיבטים מגדריים של התקפת החמאס באוקטובר 2023. תודה. אז אני אמשיך את החיפוש ידע שאימבל תיארה, וגם אני אעשה איזשהו מהלך שהוא מהלך רפלקסיבי, אבל הוא יהיה מהלך רפלקסיבי מאוד שונה, כיוון שאנחנו שונות. אז בעצם מה שאני אנסה לעשות היום זה בעצם לאחז מאוד בידע שלנו כחוקרות וחוקרים, ולנסות להיזכר איזה כלים יש לנו כדי לעשות מחקר, כשהכלים העיקריים שיש לנו זה שאלת שאלות, והשאלות המרכזיות שאנחנו בדרך כלל שואלות ושואלים כשאנחנו מקיימים מחקר זה מה אני יודעת, מה אני לא יודעת, איך לדעת על אותה תופעה, ולמה אני צריכה לדעת על אותה תופעה, ולפעמים למה עדיף שלא אדע. אז בעצם כשאנחנו מדברות על אלימות מינית, אז הדבר הראשון שאני אומרת, שאני מספרת לעצמי ברגע שאני מגלה את הדיווחים בתקשורת, היא שאנחנו צפויות לראות בעצם דיווחים על אלימות מינית, כיוון שאלימות מינית הייתה והינה חלק בלתי נפרד מסכסוכים מזוינים לאורך ההיסטוריה האנושית. הדבר השני שמאוד ברור לי, הוא שאני לא יודעת. אני לא יודעת מה קרה, אני לא יודעת מה קורה, ויקח זמן רב עד שידע אם בכלל. ככל שהזמן עובר ואנחנו מבינות ולומדות כיצד נועלו הזירות ומה התנהל, אנחנו מבינות עוד יותר שכנראה ייקח לנו המון זמן אם בכלל לדעת. שאלות נוספות שאני שואלת את עצמי, ואני במקומות האלה, כיוון שאני חוקרת אלימות מינית במלחמות כבר הרבה מאוד שנים, אני חושבת שיש לי תשובות די חזקות, די סוליד לגביהן, שאלות כמו מהי אלימות מינית בסכסוכים מזוינים, למה זה קורה בסכסוכים מזוינים, מי נפגע, כמה זה קורה. יש לי גם איזשהו מהלך מחשבתי שבניתי לפני אי אלו שנים לגבי איך לדעת על אלימות מינית בסכסוכים מזוינים,
וגם הסברים די מעמיקים למה אנחנו צריכות לדעת על אלימות מינית וסכסוכים מזוינים, וגם כמה הסתייגויות למה זה בעייתי. ובעצם מה שאני אעשה ב-18-45 שנשארו לי, זה לנסות למפות ולדבר על כלל השאלות האלה. אז בעצם כדי להבין אלימות מינית בסכסוכים מזוינים, הדבר הראשון שאנחנו צריכות להבין זה אלימות מינית באופן כללי. מה שאנחנו קוראות אלימות מינית יומיומית. אלימות מינית יומיומית כוללת טווח רחב של פגיעות מילוליות, פיזיות, שנשענות על תובנות סקסיסטיות, על אלינות גברית, על גבריות כבעלות ועל מחויבות של גברים להגן על קוט וקוט רכושם, על רעיון של נחדרות כנשיות, על תפיסה של מיניות גברית כתעוזה, על תפיסה של מיניות נשית כבושה. אלימות מינית נשענת על מגוון מנגנונים של בושה, של ביוש, והיא משתמשת בהם כדי לייצר ולשמר היררכיה חברתית. זאת אומרת, יש לנו כאן מנגנון שהוא מנגנון משמוע ומנגנון טרור, ובמובן מסוים אנחנו מדברות על אלימות מינית כפשע פוליטי במהותו. כשאנחנו מדברות על אלימות מינית יומיומית, אנחנו מדברות בעצם על משהו כמו 90% מקרים של פגיעה על ידי אדם מוכר במקום מוכר. אנחנו מכירות נתונים של תת דיווח. יש לנו בעיה מאוד קשה של הבאה לצדק, בגלל שאנחנו מדברים באירוע שמתרחש בדרך כלל ללא עדים, והצורך להוכיח אלימות מינית קשור בהוכחת התנהגויות חברתיות. זאת אומרת שהייתה הסכמה או לא הייתה הסכמה, שהייתה הכרה של הפוגע או הפוגעת בכך שהאדם השני לא היה מעוניין באקט הזה וכולי. תיאוריה פמיניסטית מגדירה אלימות מינית כאקט של טרור מתמיד, שהוא חלק מתרבות אונס ומלוז אונס בהם אנחנו חיות וחיים. ובעצם הרבה מאוד ממה שאנחנו מכירות באלימות מינית בסכסוכים מזוינים, אופס, זה היה קצת יותר מדי. מה שאנחנו מכירות באלימות מינית בסכסוכים מזוינים נשען על התובנות הללו. אז מה בעצם אנחנו יודעות על אלימות מינית בסכסוכים מזוינים? ראשית, אנחנו יודעים שמדובר בפשע פוליטי, טרוריסטי, שנשען גם הוא על תובנות סקסיסטיות, רק הפעם הסקסיזם הוא סקסיזם לאומי, הוא מוגבר, הוא רחב הרבה יותר. הדבר השני, שאנחנו מסתכלות כאן על פגיעה בגוף של יחיד או יחידה, במטרה לפגוע בה, אבל בעיקר במטרה לפגוע בקהילה שלה. אנחנו מדברים על, על ביטויים כמו אונס בסכסוכים מזוינים, הוא אקט שבו גוף האישה הופך להיות שדה המלחמה, וביטויים דומים אחרים. אז בעצם יש פגיעה בגוף של יחידה, והכוונה היא לפגוע בקהילה. אנחנו רואות טווח מאוד מאוד רחב של פגיעות מיניות, הטרדות מיניות, ביזוי מיני, ניצול מיני, פגיעות באיברי גוף מיניים, תקיפות מיניות. יש לנו פגיעות שקשורות ברבייה, לפעמים מניעה, לפעמים כפייה. יש לנו פגיעות ארוכות טווח, כמו זנות כפויה. יש לנו תופעות בסכסוכים ספציפיים, כמו נשות נחמה. בסכסוכים אחרים אנחנו מכירות נשות נלחמה. הסוציולוגיה קריס דולן, שהתארח אצלנו בשנה שעברה, נתן כמה הרצאות שבהן הוא נתן פירוט מאוד מדוקדק של הפגיעות האלה. אתם מוזמנות ומוזמנים לצפות בהרצאה, אני אחסוך לכם כאן את הפירוט של קריס. ואנחנו גם מדברים על פגיעות שהן פומביות וקבוצתיות, שהרבה פעמים זה מאוד שונה ממה שאנחנו מכירות בפגיעות מיניות מחיי היומיום, שהן הרבה פעמים נעשות במקומות נסתרים או שנעשות בסתר. נמשיך הלאה על השאלה של מה אני חושבת שאני יודעת על למה מתרחשת אלימות מינית בסכסוכים מזוינים. אני משתמשת כאן באיזשהו מודל שבניתי כשכתבתי עבודת מוסמך ושאלה
של נדירות אלימות מינית בסכסוך הישראלי-פלסטיני. ובעצם ניסיתי להבין מתוך כמויות מידע עצומות על סכסוכים אחרים, למה מתנהלת אלימות מינית בסכסוכים. אני קופצת על ה... בסדר, לא קופצת. בעצם כשאני מסתכלת על, על, על אלימות מינית בסכסוכים ציונים, אני מחלקת אותה בגדול לשני מבעים. אני מסתכלת על אלימות מינית סימפטומטית, שאם תרצו נקרא לזה אלימות היומיום של המלחמה. היא בעצם פועלת על, על מנגנונים מאוד מאוד דומים לאלימות יומיומית, פשוט בסיטואציה של מלחמה שהיא סיטואציה מוקצנת. ויש לנו אלימות מינית מערכתית או סיסטמטית, שהיא בעצם אלימות מינית שהיא מכוונת מלמעלה, והיא אלימות פוליטית שמנסה להשיג איזושהי מטרה מעבר לפגיעה בגוף היחידי. אז אם אנחנו מסתכלים, וכמובן שהמודל הזה אינו מושלם, יש לנו כמה פגיעות שקשה למקם אותן באלימות סימפטומטית או באלימות מערכתית. זה פעולות של זנות, של זנות כפויה, לפעמים אלימות מינית בחקירות, אני משאירה אותם לצורך העניין כרגע בצד. אז באלימות מינית סימפטומטית אנחנו מסתכלים בעצם על תוצר של תובנות סקסיסטיות מחיי היומיום, שעוברות למציאות של מלחמה, שבה יש לנו אנשים שיש להם כוח עצום על האוכלוסייה שעומדת מולם. גם עם כוחות כובשים וגם עם כוחות מגינים. הם שולטים על אחרים, הם שולטים על התנועה של אחרים, יש להם נשק, הם יכולים להחליט אם אנחנו נשתה מים ונאכל אוכל. היכולת שלהם לנהל את החיים שלנו ואותנו ואת הגוף שלנו היא מאוד גדולה, ולכן ישנן פגיעות. הפגיעות הן נובעות מתוך ההיגיון של החיים היומיומיים שלנו. Okay? אנחנו רואים לעתים פגיעות דווקא של חיילים שמגיעים כביכול להגן, כמו חיילי אום, שבין הסיבות האלה שיש להם המון המון כוח על האוכלוסייה, הם מנצלים אותה, הם מנצלים אותו שלא לטובה. במקרים אחרים אנחנו פשוט רואים אנשים שהתרחקו מהעולם הנורמטיבי, מהעולם החברתי, ופועלים בעולם שהוא כביכול נטול מסגרות, או שאין בו accountability, אף אחד לא יכול לתפוס אותם, אף אחד לא יכול להעניש אותם, דברים שהם אולי לא היו עושים, הם היו מפחדים מעונש, הם יכולים לעשות בסיטואציה כזו. יש לנו גם מצב שהוא מצב מאוד מוקצן, כיוון שהדיבר הגדול של לא תרצח, בעצם מופר במצב של מלחמה. אנחנו מלמדים אנשים שהם צריכים להרוג, אנחנו מלמדים אנשים שהם צריכים לנקום, ובנסיבות האלה הרבה מאוד איסורים אחרים בעצם קצת מתשתשים. וכמובן במקום שיש לנו מלחמה, יש לנו היעדר משילות, והרבה פעמים אנחנו רואים התרופפות של נהלים גם כשיש נהלים. אלימות מינית סימפטומטית, כמו שאמרתי, היא דומה יותר לאלימות יומיומית, ולכן היא בדרך כלל מתבצעת באופן לא פומבי, לפעמים יחידני, לפעמים קבוצתי, אבל באופן מאוד מאוד שונה מאלימות מינית מערכתית, שתכף אני אגיע אליה, שהיא בדרך כלל נעשית בצורה פומבית, כי המטרה שלה היא לא להיות מוסתרת, אלא בעצם לייצר טרור. וכדי לעשות טרור, להפחיד אנשים, לא רק ממה שקורה להם, אלא ממה שיכול לקרות להם, אנחנו צריכים שהתופעה הזאת תהיה נראית. ולכן אלימות מינית מערכתית היא אלימות מאוד פומבית. היא הרבה פעמים קבוצתית, הרבה פעמים יש בה פגיעות שהן ארוכות טווח, כמו שהזכרתי קודם, כמו נשות נחמה, כמו כליאת אנשים במקומות שלא מאפשרים להם להפיל אחרי פגיעה מינית ופרקטיקות קשות אחרות. אבל אם נחזור צעד אחד אחורנית, בעצם אלימות מינית מערכתית היא תוצר של תובנות סקסיסטיות, אבל היא מכוונת מלמעלה. המטרה שלה היא להפחיד, המטרה שלה היא לייצר ולשמר הפרדה והיררכיה בין קבוצות, כמו שראינו במקרה גם של בוסניה וגם במקרה של רואנדה, והמטרה שלה היא גם להשמיד. כיוון שהמטרה שלה היא להשמיד בין היתר, הרבה פעמים הפרקטיקות של אלימות מינית מערכתית הן פרקטיקות מאוד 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 קשות.
יש התעללות מאוד קשה בגוף, כיוון שזה בעצם איזושהי דרך להשמדת הגוף, ולכן ההתעסקות בו היא יכולה להיות מאוד מאוד קשה. מה שאנחנו רואים על הגוף זה לא משהו שאנחנו רואים בפרקטיקות של יום יום, אלא ברמות אחרות לגמרי. אני לא אדבר על ההתפתחויות בזירת המשפט הבינלאומי, הבאנו אותן את שלי לצורך העניין, זה יופי. ואני אמשיך הלאה. כן, אני יודעת, יש לי 8. אז מה עוד אני חושבת שאני יודעת? מאוד בקצרה, מי נפגעים מאלימות מינית וסכסוכים מזוינים? כמו באלימות מינית יומיומית, כולם. גברים, נשים, ילדים, אנשים מבוגרים, אנשים צעירים. כאשר מתבצעת פגיעה במי שאינם לוחמים, בעצם הפגיעה הזאת היא מסמנת עבור כל האוכלוסייה שהלוחמים הם נכשלו להגן, ולכן הלוחמים החלשים. כשהפגיעה הפיזית נעשית בלוחמים עצמם, כמו שאמרנו, בעצם החדירה היא נשית, ולכן ברגע שלוחמים הופכים לגוף נחדר, הם הופכים לנשיים, ויש כאן איזשהו אלמנט של הכפפה ושל שליטה. חלק מהנפגעים הם בעצם הפוגעים עצמם, כיוון שיש לנו פרקטיקות מאוד מאוד הרסניות, בהם אנשים נדרשים בפעולה אלימה, לפגוע בפעולה אלימה באנשים אחרים שיקרים להם. זו פעולה מאוד מאוד הרסנית שמאוד מאוד קשה להשתקם ממנה. פעמים אחרות אנשים נדרשים לפגוע באנשים אחרים שהם לא מכירים, לפעמים זה איזשהו חלק מפרקטיקה של גיוס, מפרקטיקה של הוכחת נאמנות, זה קרה הרבה מאוד בקונפליקט ביוגוסלביה, וגם כאן בעצם הנפגעים והפוגעים הם אנשים, הם אותם אנשים. מבחינת שאלות של כמה נפגעות ונפגעים, אנחנו כמו שאמרתי, מסתכלים פה קצת על שאלות שהן איכותניות, זאת אומרת, מה הייתה הכוונה, האם הכוונה היא לפגוע, או אם יש פה איזושהי התפרצות אלימה שהכוונה לא הייתה לפגוע. אבל בסופו של יום, גם כשאין כמות, זאת אומרת שהכוונה אין פה, אינה איכותנית לפגוע ולהשמיד, ברגע שאנחנו מגיעים לפגיעה מאוד מאוד רחבה, אז כן יכולות ויכולים להגיע למצבים של השמדת עם. זאת אומרת שגם כשיש לנו הרבה מאוד אונס סימפטומטי שאינו נשלט, שלא נענש, אז כן יכולים להגיע למצבים מאוד קיצוניים. איך אנחנו יכולות לדעת על אלימות מינית במצבים בסכסוכים מזוינים? אז קודם כל, הדרך הטובה, הנכונה והמדויקת ביותר לדעת על פגיעות מיניות בסכסוכים מזוינים, היא עדויות של נפגעות ונפגעים. זה תהליך מאוד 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 ארוך. אנחנו מכירות מקומות בעולם שבהם זה לקח 5 שנים, 10 שנים וגם 60 שנה. זאת אומרת, כדי שאנשים ידברו ויספרו את הסיפור שלהן ושלהם, הטווח הזמן הוא מאוד מאוד ארוך, ואם אנחנו לוקחות ולוקחים בחשבון שהמטרה היא קודם כל ההחלמה שלהם, כי כבר נעשה שימוש לאומי בהם, זאת אומרת שאם אנחנו רוצים קצת להניח להם ולתת להם להחלים בשלווה, זה יכול לקחת הרבה מאוד זמן. גם כשאנשים מתחילים לשבור את השתיקה, ולפעמים אפילו יש לנו נשים וגברים שיוצאים עם העדויות שלהם באופן ציבורי, לפעמים כותבים ספרים, זה נעשה מכל מיני סיבות, לשבור את השתיקה, להפוך את האשמה, להחזיר שליטה. למשל, ספר מאוד מפורסם שהתפרסם ב-1954, אישה בברלין, בעצם מתאר סיפורים של אישה שעברה הרבה מאוד אלימות מינית תחת השלטון הכובש בגרמניה. הספר בעצם פורסם יחסית מהר אחרי הכיבוש, אבל רק בארצות הברית, והיא עצמה נשארה תחת השם אנונימית עד מותה ב-2003. ספר אחר שאנחנו מכירות הוא הנערה האחרונה, סיפור יושבי והמאבק שלי במדינה האסלאמיסטית מ-2017, שבעצם נכתב הרבה יותר קרוב לאירועים על ידי נדיה מורד שקיבלה על זה פרס נובל. בקוד. בקוד.
ובהחלט היה פה איזשהו עניין בספר הזה לקדם פעולה עולמית, פעולה אזרחית, אבל גם כאן אנחנו צריכות לזכור שהיא כתבה את הספר כשהיא כבר removed, היא כבר לא נמצאת במקום שבו היא נפגעה, היא כבר עברה הצלה, זאת אומרת, יש פה איזשהו מרווח מאוד משמעותי שאפשר לה לעשות את הפעולה הזאת. היא הייתה עטופה, הייתה לה הרבה מאוד תמיכה, ודי ברור שגם היו לה יכולות אישיות יוצאות דופן. אנחנו לא יכולות ויכולים לצפות מנפגעים ונפגעות לעמוד במקומות האלה. יש לנו עדות ועדים, לעתים מדובר בלוחמים אחרים, לא בפוגעים, שמנסים להתערב כדי למנוע או כדי בזמן אמת, או להפסיק פגיעה בזמן אמת, או שאנחנו מדברים על אנשים שרוצים לדבר על איך הפגיעה המינית בעצם יוצרת איזשהו corruption, ולכן אנחנו צריכים להפסיק את המלחמה. פרקטיקות כאלה ראינו עם השבים מווייטנאם, למשל, שהיו מאוד מאוד משמעותיות. לפעמים יש לנו עדות ועדים, במיוחד אם מדובר במשהו פומבי, ויש לנו אנשים שהם עדים לסיפורים, זאת אומרת שהם שומעים ראשונים לסיפורים שהם מוכרשים במשך שנים אחר כך. לעתים יש לנו עדויות פורנזיות לאחר המוות, אם זירת האירוע נועלה כראוי. לעתים יש לנו מאבלים שמספרים בעצמם שהם ביצעו אקטים של פגיעה. ויש לנו בסיטואציה הנוכחית, אנחנו גם נחשפנו לתיעוד ולצילום של אלימות מינית שהופץ על ידי המאבלים עצמם, שזו באמת פרקטיקה חדשה שמוסיפה איזשהו נופח של עדות כביכול יותר מהימנת למידע שיש לנו, אבל גם העדות הזאת בעידן של הרבה מאוד פייק דיגיטלי היא עדות שצריך לקחת אותה ולבדוק אותה, לבחון אותה. אז בעצם דיברנו על מה יודעים ואיך יודעים, והשאלה האחרונה שנשארה לנו היא למה לדעת או למה לא לדעת. כשאנחנו בדרך כלל מדברות על אלימות מינית ואנחנו מדברות על הצורך לשבור את השתיקה, זאת אומרת יש עידוד מאוד משמעותי של נפגעות לדבר, אבל אנחנו אף פעם לא יכולות לשבור את השתיקה בשביל נשים אחרות. זאת אומרת לשבור את השתיקה זה מהלך שכרוך בריפוי והוא מהלך אישי, וזה מאוד מאוד מסוכן לבצע אותו בשביל אנשים אחרים. כמובן שאנחנו רוצות ורוצים לדעת על אלימות מינית יומיומית כדי שנוכל לרפא, לטפל באנשים שנפגעו, וגם כדי למנוע מבחינה חינוכית ומבחינה חברתית ומשפטית. בסכסוכים מזוינים יש לנו כמה סיכונים לגבי לדעת על אלימות מינית. כיוון שהמטרה של האלימות מינית בסכסוכים מזוינים היא לזרוע טרור, ברגע שאנחנו הופכים את זה לידע שזמין לכולם, אנחנו בעצם משתפות פעולה עם המטרה וזורות טרור. אחת ההשלכות הראשונות של זה שאנשים מפחדים ומתחילים לצבור נשק, מה שיוצר פגיעה במרקם האזרחי של חיי היומיום באופן כללי, ואנחנו רואות את זה גם קורה אצלנו. כשאנחנו מדברים על אלימות מינית בסכסוכים מזוינים, אנחנו מייצרים איזשהו סימון, איזושהי סטיגמה של קבוצות שלמות, שאנחנו לא באמת יודעות האם הם נפגעו או לא. אנחנו משמרות, זה אני. אנחנו משמרות מבנים חברתיים, אנחנו מסיתות את תשומת הלב הציבורית מכל מיני מנגנונים פוליטיים לשאלת האלימות המינית, והרבה פעמים אנחנו מצדיקים פעולה חמורה של פגיעה באנשים אחרים. אחת הדוגמאות המוכרות ביותר בהיסטוריה היא האונס של בלגיה, שאני לא אכנס אליה עכשיו, אבל בגוגל פשוט ויקיפדיה תספר לכם על זה. אני אסכם בשלושה דברים שבעצם הם המוטיבציה שלנו כן לדעת על אלימות מינית וסכסוכים מזוינים, ובעצם אלה דברים שנדבר עליהם בהמשך הכנס. הדבר הראשון הוא תיעוד היסטורי, הדבר השני הוא צרכים משפטיים, והדבר השלישי הוא טיפול בריפוי,
וכשאנחנו מדברים על טיפוי וריפוי, אנחנו מדברים קודם כל כמובן על הנפגעים והנפגעות, אבל גם על העדים, גם על הקרובות והקרובים, והחברה כולה. עצם הידיעה שלנו שאנחנו מסתובבות ומסתובבים בקרב אנשים פצועים, היא מאוד משמעותית. וגם הידיעה שאם אנחנו יכולים להכיל מהלכים של ריפוי, אנחנו יכולים למנוע פגיעות עתידיות, כיוון שהרבה פעמים מי שנפגע או נפגעה עשויים להיכנס למעגלי הפגיעה בעצמה. ואני אסיים כאן. תודה רבה. תודה רבה לטל, ואני מזמינה את דוקטור שלי הופמן שתדבר איתנו על מעמדה של עבירת האינוס במשפט הבינלאומי פלילי. דוקטור שלי הופמן כתבה את הדוקטורט במחלקה ליחסים בינלאומיים באוניברסיטה העברית בנושא של אלימות מינית בעיתות מלחמה. היום היא חברת סגל הוראה במחלקה לסוציולוגיה, מדע המדינה ותקשורת באוניברסיטה הפתוחה, ובעבר היא כיהנה כיושבת ראש סניף אמנסטי ישראל. תודה. תודה. אז אני גם אתחיל בכמה מילים אישיות. קודם כל, זה מאוד מרגש אותי באופן ספציפי להיות כאן, כי יש בזה איזושהי סגירת מעגל. אני תלמידה מהתואר הראשון במחלקה ליחסים בינלאומיים, באוניברסיטה העברית, אז לראות פה את קצוביץ' ואת גליה זה מרגש. דבר שני, אני רוצה לומר שבאמת בדוקטורט אני בדקתי את ההשפעה של ארגוני נשים על העלאת המודעות והעמדה לדין בגין עבירות של אלימות מינית בבתי הדין ביוגוסלביה, בבית הדין הפלילי שהוקם לכבוד לעניין המלחמה ביוגוסלביה לשעבר ורואנדה. וההתמקדות שלי בין היתר הייתה בהיבט המשפטי, בשינוי של הגדרת עבירת האינוס וכולי. זה בעצם התחיל בצורה מאוד מקרית. תרגלתי ביחד עם חבר טוב עבור רות לפידות במשפט בינלאומי פומבי, והוא אומר לי, זה היה בתחילת שנות ה-2000, אמר לי, את יודעת שהרשיעו על אונס במלחמה? אמרתי לו, לא, לא. לא הייתה לי כזאת תודעה פמיניסטית, כאילו, הייתה לי, אבל זה הגן עליי במידה מסוימת. ואמרתי, אוקיי. אז בתחילת שנות ה-2000 לא היה את התוכנית הזו, והייתי צריכה ללכת ולקבץ מכל מיני מחלקות, תיאוריות פמיניסטיות, לא היה מגדר ויחבל. והעובדה שיש את זה כאן היום זה באמת נפלא וחשוב. ובתחילת שנות ה-2000, לראשונה, שלושה חיילים סרבים הועמדו לדין על עבירות של אלימות מינית, וכל כתב האישום עסק בעבירות של אלימות מינית. וזה היה מאוד תקדימי. וזה בעצם התחיל את הנתיב שלי בעיסוק הזה. אני חושבת שמאוד נצמדתי למשפט הבינלאומי ולא חקרתי למה זה קורה, או לא חקרתי את ההיבטים הפסיכולוגיים של השורדות או הקורבנות. וקראתי הרבה מאוד טקסטים על מה שקרה ברואנדה ועל מה שקרה ביוגוסלביה, וגם תוך כדי קריאת העדויות בכיתי, אבל מה שהיה בשבעה באוקטובר ומאז כל ההכנות להרצאות, לפאנלים, לראיונות, זה טלטל אותי לגמרי. זה פשוט הקשה מאוד על התקדמות אופרטיבית בכתיבת מצגות וכולי. אז רק שתדעו שאני מתרגשת משני הטעמים האלה. אז אני אתחיל קודם כל היה אפשר למלא את השקף הזה בעוד הרבה מקרים ובעוד הרבה נתונים, אבל רק כדי שנקבל איזשהו קנה מידה, אז אנחנו יכולים לראות שאלימות מינית בעיתות מלחמה היא תופעה שכיחה
במלחמות בין מדינות, במלחמות בתוך מדינות, והנתונים האלה הם באמת בלתי נתפסים בהיקפים של 20,000, 50,000. בג'נוסייד ברואנדה אנחנו מדברים על הערכות שנעות גם ל-200,000 נשים שנאנסו, וטל באמת הסבירה והתייחסה לאופן שבו הדברים מתרחשים. אני התמקדתי ביוגוסלביה לשעבר וברואנדה בגלל שמועצת הביטחון של האום בתחילת שנות ה-90 הקימה מוסדות שיפוט פליליים לצורך הטיפול בסכסוכים האלה. וכשאנחנו מדברים באמת על אלימות מינית, אלימות מגדרית, אנחנו מדברים גם על מעשי האינוס, גם על שיעבוד מיני. וחשוב מאוד שלא תדמיינו ולא תחשבו כל הזמן על מה שקורה אצלנו כאן עכשיו. במלחמה ביוגוסלביה לשעבר, כובשים ערים, כובשים כפרים, הלוחמים משתלטים על בתים, ויש שם נשים שהופכות להיות שפחות מין, הן גם מנקות והן גם מבשלות, והן יכולות לצאת מהכפר ומהבית וללכת לעשות קניות, אבל הן נמצאות בעוד תפקיד יש להן. אנחנו מדברים על זנות כפויה, מחקרים מראים שבכל מקום שיש בסיסים צבאיים, טוב אני לא אכנס להכללה, אבל במקרים רבים שבהם יש בסיסים צבאיים, אנחנו נמצא מסביב בתי בושת, והמקרים הידועים זה במלחמת העולם השנייה, הכיבוש היפני של סין, האונס של ננקינג, נשות הנחמה, ועד לאחרונה היחסים הדיפלומטיים בין יפן לסין סביב הנושא הזה של נשות הנחמה היה מאוד מאוד רגיש. יפן למעשה לא הייתה מוכנה להודות, הייתה הכחשה, השכחה, והריונות קפואים, עיקור כפוי, הטלת מום באברי המין, וגם ניסויים קפואים, זה עוד מרכיב של אלימות מינית. יחד עם זאת, חשוב לי להדגיש ש מצד שני, מחקרים מראים שזאת לא תופעה שמתרחשת בכל המלחמות. ויש מלחמות שבהן היא מתרחשת בהיקפים נרחבים, ויש מלחמות שבהן היא מתרחשת בהיקפים יותר מצומצמים, ספורדיים, לאו דווקא שיטתיים, ויש מלחמות שפנים מדינתיות, אחת הדוגמאות שקראתי לאחרונה זה שבתוך הקבוצות או המיליציות השונות באותה מלחמת אזרחים, בחלק מהקבוצות יש שימוש באלימות מינית ובחלק מהקבוצות אין שימוש באלימות מינית. אז זה גם מעניין. לאלימות מינית בעיתות מלחמה יש מגוון רחב של השלכות, גם השלכות פיזיות, גם בריאותיות, כי אני לא אכנס לתיאורים גרפיים, אבל האלימות הזאת היא הרבה פעמים מכוונת ושיטתית וחוזרת על עצמה. במקרים של יוגוסלביה לשעבר קלעו נשים, ילדות, נשים מבוגרות, בבתי חרושת, באולמות ספורט, ואנסו אותן בצורה שיטתית, בין היתר גם כדי להכניס אותן להיריון, תייחס לזה, ולכן התופעה הזאת עלולה להוביל לפגיעה באברי הרבייה, לחוסר יכולת אחר כך ללדת בגלל הפגיעה הפיזית, כמובן השלכות פסיכולוגיות, פוסט-טראומטיות, הסתברות לפגיעה יותר גבוהה מצד בני זוג. אז אני לא אדבר על השבעה באוקטובר, אבל אני כל הזמן אתייחס לדברים שאנחנו צריכות לזכור שיכולים להיות רלוונטיים עבורנו. אוקיי. זאת הייתה איזושהי הקדמה, כי בסופו של דבר אני הולכת להתמקד בהתפתחות עבירת האינוס במשפט הבינלאומי ההומניטרי והפלילי. אז אנחנו יכולים לראות שיש איזושהי התפתחות
במעמד של העבירה הזאת. התקופה הראשונה, עידן של שתיקה, הכחשה, השכחה. אחר כך יש לנו עידן שמתייחס באמת לעבירת האינוס כפגיעה בכבוד של המשפחה, של הגבר, היבטים שטל גם התייחסה אליהם. ובשנות ה-90 באמת חלה מהפכה משפטית בכל הנוגע לעבירות של אלימות מינית במשפט הבינלאומי, ויחד עם זאת זה מצריך כל הזמן מאבק כנגד בקלש, כנגד נסיגה אחורנית. אני חוששת ממה שקורה עכשיו אצלנו, וזה העיסוק והנראות יתר הזו, ולכן גם להרצאה קוראים hyper-visibility של העיסוק באלימות מינית, שהופכת את זה למשהו סקסי, למשהו סנסציוני, למשהו מין פטישיזציה כזו, וזה מאוד מסוכן בעיניי, מהרבה בחינות, ואני אסביר את זה בהמשך. אז ככה, עידן השתיקה. קודם כל, נקודת הפתיחה של אמנות והוראות שעוסקות בשאלה מה מותר ומה אסור לעשות בעת מלחמה, מעוגנות בתקנות האג 1899-1907, ואלה תקנות שעוסקות במה מותר ומה אסור לעשות בעת לחימה, מותר לפגוע בלוחמים, אסור לפגוע ברכוש אזרחי וכו'. אין התייחסות לאלימות מינית. נקודת ציון שנייה חשובה מבחינה כרונולוגית, זה סיומה של מלחמת העולם השנייה והקמת בתי הדין הבינלאומיים הצבאיים לעניין גרמניה ויפן, כלומר משפטי טוקיו ומשפטי נירנברג, שהעמידו לדין על שלוש קטגוריות. מדברים על פשעי מלחמה, פשעים נגד האנושות ופשעים נגד השלום. עוד אין פשע השמדת עם, עוד לא הייתה האמנה למניעת פשע השמדת עם. וגם בבתי הדין האלה, למרות שהיו עדויות ותיעוד לגבי אלימות נרחבת מצד כל הכוחות הלוחמים, כלומר גם מצד האמריקאים, גם מצד הקואליציה המנצחת וגם מצד המפסידים, אלה כמובן בתי דין של המנצחים את המפסידים, לא הייתה התייחסות לאלימות מינית. ובמשפטי טוקיו, כאשר הייתה התייחסות לזה, לא הביאו קורבנות או שורדות כדי להעיד. כלומר, זה היה ללא הקול שלהן. עוד נקודת ציון משפטית חשובה שתשמש אותנו לאחר מכן, במקביל או בנוסף לבתי הדין האלה, בתי הדין הפליליים האלה, אחר כך התקיימו גם משפטים בתוך מדינות שהעמידו לדין על פשעי מלחמה או פשעים נגד האנושות, ובתי דין צבאיים בגרמניה שהיו מבוססים בעיקר על הקוד הצבאי האמריקאי, Control Council Law for Germany number 10. וכאן יש התייחסות להגדרה של פשעים נגד האנושות שכוללת אונס. לא שנעשה בזה שימוש הלכה למעשה, אבל החקיקה הזאת תאפשר 45 שנה לאחר מכן, כשיקימו את בתי הדין לעניין יוגוסלביה ורואנדה, לומר, פה יש איזה משהו שאנחנו יכולים לקחת באיזושהי התייחסות לאונס, ואנחנו נשתמש בזה. אני אסביר למה זה לא היה מובן מאליו. אז נקודת הציון הבאה היא אמנות ג'נבה 1949. אמרנו, תקנות האג, יש לנו את חוקות בתי הדין, משפטי נירנברג וטוקיו, ובעקבות מלחמת העולם השנייה, אמנות ג'נבה. אמנת ג'נבה הרביעית עוסקת בהגנה על אוכלוסייה אזרחית בעת מלחמה ובכיבוש. סעיף 27 לאמנת ג'נבה הרביעית אומר את הדבר הבא. מוגנים זכאים בכל הנסיבות ליחס של דרך ארץ, רגע, זה נמצא לי פה, לגופם, לכבודם, לזכויותיהם המשפחתיות, לאמונתם ולפולחנם, לנימוסיהם ולמנהגיהם.
היחס אליהם יהיה תמיד אנושי, והם יוגנו במיוחד מפני כל מעשה אלימות או איומי אלימות ומפני אלבונות וסקרנות הרבים. נשים יוגנו במיוחד מפני התקפה על כבודן, אבל צריך להבין שבאנגלית כתוב honor, ובעיקר מפני אונס וכפיית זנות, או מפני כל צורה של התקפה על צניעותן, indecent assault. לא violent assault, אבל indecent ו-honor. עכשיו, מה אני רוצה לומר פה בנקודה הזו? דבר ראשון, צריך להבין איפה הסעיף הזה נמצא בתוך אמנת ג'נבה הרביעית. הוא נמצא תחת קטגוריה שעוסקת בזכויות משפחתיות, ולכן אני הדגשתי את זה. נכנסתי לאתר של הצלב האדום ולקחתי את הפרשנות שלהם ל-Respect for Family Rights. כלומר, ממסגרים את כל הערך המוגן שמפני אונס כחלק מ-The obligation is intended to safeguard the marriage ties and that community of parents and children which constitutes a family, the natural and fundamental group of society. כלומר, באמנת ג'נבה ההגנה על אונס מוצגת כפשע נגד הכבוד של הגבר. חוסר היכולת שלו להגן על נשים היא סימן לחולשתו והשפלתו. עכשיו, זה בעיה לקשור כבוד ואונס, משום שזה לא משקף את מה שקורה לנשים. קודם כל, העבירה הזאת ב-1949 לא מוצגת כמעשה של אלימות. אין שם שום שפה של sexual violence. זה indecent assault ו-honor. דבר שני, זה לא משקף את מה שהקורבן או השורדת עוברת, זה משקף את נקודת המבט של הקהילה, של החברה. והדבר הכי מרכזי זה שזה לא מוכר כאפליה מגדרית, כרדיפה על רקע מגדר, כפגיעה על רקע מגדר. אוקיי, עוד משהו להעיר את תשומת לבכם. אמנת ג'נבה הרביעית יש בה את הסעיף שמגדיר מהן פשעי מלחמה. סעיפים 146 ו-147 מדברים על הפרות חמורות של אמנת ג'נבה שהן בעצם מהוות פשעי מלחמה, וגם מצדיקות ומאפשרות את היכולת להעמיד לדין פלילי מי שמפר. אני לא אקרא את זה עכשיו, אבל תאמינו לי, אין שם התייחסות לאונס. בסעיף שמגדיר מהן פשעי מלחמה, אין התייחסות לאונס. יש שינויים, יש לחץ בלתי אנושי, יש פגיעה ברכוש, אבל אין התייחסות לאונס. זאת אומרת שבאמנת ג'נבה הרביעית זה לא שלא מוזכר, לא מוזכרת עבירת האינוס, היא מוזכרת, אבל היא לא מוגדרת כפשע אלים, היא לא נמצאת תחת הקטגוריה של הפשעים הכי חמורים. וגם בהמשך אנחנו לא רואים, אני אחסוך את זה כי יש לי מעט מאוד זמן, אבל אני עוברת רגע לבית הדין הפלילי. אוקיי. 1993 ו-1994 מועצת הביטחון של האו"ם מקבלת החלטה על הקמת בתי דין זמניים. וכחלק מהתובנות של משפטי נירנברג וטוקיו, מועצת הביטחון אומרת לקבוצת עבודה שתנסח את החוקה, מהן סמכויות השיפוט, על מה מעמידים לדין וכולי, אתם צריכים לנסח חוקה שתשקף משפט מנהגי. מה זה אומר? משפט שהוא מוכר כאיזושהי נורמה קוגנטית, גם אם מדינות לא חתמו על אמנות, הן מחויבות להוראות ולנורמות הללו, כלומר, לא לחדש, אל תחדשו, כי במשפטי נירנברג חלק מהטענות הגנה של הנאשמים היו שבעצם הם עומדים באופן רטרואקטיבי על עבירות שלא הוגדרו כפשעים בזמן שבוצעו. אז עכשיו יש בעיה. כי פשעי מלחמה לוקחים את הפרות חמורות של אמנת ג'נבה, וזה לא מוזכר שם. אי אפשר לשנות. אז זה נשאר כמו שזה. אז הם לוקחים את הסעיף של Control Council Law No. 10, איזשהו
כלומר, יש הרבה הגדרות לפשעים נגד האנושות. הם לוקחים את אחת ההגדרות, ובהגדרה הזאת אכן יש רייפ. ואני דיברתי עם אחת מחברות הוועידה, ובכל זאת רציתי לשאול אותה, מדוע עבירת האינוס לא נכללה בקטגוריה של פשעי מלחמה בחוקת בית הדין? כי כדי להעמיד לדין ולהרשיע על פשעים נגד האנושות, יסודות העבירה הם יותר קשיחים, יותר קשים. אם יש שלושה פשעים חמורים, פשעי מלחמה, פשעים נגד האנושות, ג'נוסייד, אז יש איזושהי היררכיה ביניהם. כלומר, אני אצטרך להראות בהקשר של פשעים נגד האנושות, הבנה שאותו חייל ביצע את זה כחלק מהתקפה נרחבת ושיטתית, זה יותר מורכב. אז היא אומרת לי ככה, כאשר האום מקים בית דין בינלאומי, החוקה צריכה להתבסס על המשפט הבינלאומי המנהגי ולא על המשפט ההסכמי. ההחלטה על הכללת עבירת האינוס בקטגוריה של פשעים נגד האנושות הייתה מעוגנת בתקדים, Control Council, לא, number 10, ולכן חשוב להדגיש, אנחנו לא המצאנו עבירה חדשה. אנחנו היינו ערים לכך שעבירת האינוס הוגדרה כפשע נגד האנושות בעבר, וניסינו לעמוד באמות המידה של המשפט הבינלאומי ההומניטרי המנהגי. לגבי פשעי מלחמה, שבית הדין יחליט בנושא הזה. צריך לזכור שגם לא היה לנו הרבה זמן לנסח את החוקה, המטרה הייתה להרתיע את הכוחות הלוחמים תוך כדי המלחמה ולהשיב את הביטחון על כנו. וכשיש מעט זמן, לוקחים את הדבר הכי חשוב ומקדמים אותו. אז סוגיה אחרונה, יש לי דקה, אבל אני חושבת שזה מאוד חשוב לדיון ולהקשר של השבעה באוקטובר. אחד הוויכוחים המרכזיים בין חוקרות משפט פמיניסטיות ביחס לעבירת האינוס, הייתה בין הסתכלות על אונס כרדיפה על רקע מגדר, לעומת הסתכלות על אונס כפשע להשמדת עם. יש לנו את מקינון מצד אחד, שדיברה וכתבה הרבה מאוד על יוגוסלביה ועל פשע ועל השימוש באונס ככלי להשמדת עם. אל מולה יש את קופלן והשותפות שלה שדיברו על ההיבט המגדרי. למה אני מזכירה את זה וחושבת שזה כל כך חשוב? כי אני לא זוכרת מתי, אבל בשנים האחרונות רצו בכנסת, אני חושבת שזה היה בן גביר, רצה להעביר חוק שרוצה להחמיר בעבירות של אונס כאשר מדובר בתוקף. אוקיי, סליחה, תורידו את זה בעריכה. אז זה עושה את ה... זה שם דגש על המרכיב הלאומי, על המרכיב הזה של השמדת עם, ולא על המרכיב המגדרי. אונס הוא אונס הוא אונס. אז מה, אז איך בכלל אונס יכול להוות פשע השמדת עם? וזהו, לוויכוח הזה, ועם אותו אני מסיימת. בחברות פטריארכליות ובחברות שבהן גם הקבוצה של הקורבן וגם הקבוצה של התוקף מאמינה שהמוצא האתני של הילד הוא לפי המוצא האתני של האבא, אז כשיש אונס שיטתי ונשים נכנסות להיריון, הילד שיוולד יתפס גם על ידי התוקף וגם על ידי הקורבן כחלק מהקבוצה של התוקף. אז מצד אחד אני כשאנחנו מדברים על השמדת עם, אנחנו מדברים על הכוונה להשמיד באופן חלקי או גמור אנשים שמשתייכים לקבוצה אתנית, גזעית, דתית או לאומית. אם אני מכניסה באופן שיטתי נשים להיריון והילדים הם מהמוצא של התוקף, והרבה פעמים הנשים הללו אחר כך לא יוכלו להתחתן כי הם ינודו מהחברה שלהן עצמן, הן נתפסות כטמאות וכו', או לחילופין פשוט לא יוכלו ללדת בגלל הפגיעות שנעשה בהן, אני מובילה לצמצום הקבוצה. כלומר, אונס שיטתי הוא גם פגיעה בזהות הקהילתית. מצד שני, ועם זה אני, ויש פה משפט נורא מעניין של מקינון. These rapes are to everyday rape what the Holocaust was to everyday anti-Semitism. Without everyday anti-Semitism, a Holocaust is impossible. But anyone who has lived through a pogrom knows the difference. אז זאת העמדה שלה. מנגד, יש את העמדה שמעבירה ביקורת על התפיסה הזאת
של הסמל של נשים כשלמות לקהילה, והעיסוק הזה בפשע שמוביל להשמדת הקהילה, ושמה דגש על האינוס כעבירה מגדרית. אני אקריא את הדבר האחרון וזהו, אני אסיים, למרות שלא הספקתי הרבה דברים שרציתי. The new international criminal law engages sexual violence only when it is in the aspect of a destruction of a community. Rape is wrong not because it is a crime of violence against women and a manifestation of male dominance, but because it is an assault on a community defined only by its racial, religious, national, or ethnic composition. In this account, the violation of a woman's body is secondary to the humiliation of the group. אז אני לא אומרת, אף אחת מהן לא חושבת שלא צריך להעמיד לדין ככה, או שלא צריך לראות את זה ככה, אבל זה לדעתי ויכוח מאוד משמעותי בספרות. ורציתי גם לדבר על ביטחוניזציה, securitization של אלימות מינית בעיתות מלחמה, אבל לצערי אני לא אספיק. תודה רבה. אז הזמן הפורמלי לפי התוכנית הסתיים, אבל התחלנו באיחור ניכר את הפאנל, אז אני חושבת שנוכל לקחת שאלה 2-3, ותקווה שהשאלות תהיינה ממוקדות ככה, ולתת לחברות הפאנל הזדמנות להגיב. אז אם יש מישהי שרוצה לשאול, כן, בבקשה. תודה רבה. תודה. עוד, כן, בבקשה. קודם כל, מרגש. באמת, אני נהנית מההרצאות. תודה לדוקטור אמבל. ושאלה ישירות לדוקטור אמבל. אתה אמרת, לא יודעת אם אני הבנתי... את יכולה, רגע, שנייה, אנחנו לא שומעות אותך כל כך טוב. אמור להיות על המיקרופון לקהל. זה בסדר? לא יודעת. אם יש מיקרופון זמין זה יהיה טוב, אם לא אז ננסה ותדברי כמה שיותר חזק. שאלה לדוקטור אמבל, בזמן ההרצאה אמרת שאלימות יומיומית ואלימות בעת המלחמה. למה אנחנו מגיעים בשניהם? האלימות היא אלימות, נכון? אני מבינה? לא יודעת אם את מתכוונת למשהו אחר. אולי נדע לדעת לפני שתמיד, אם יש עוד שאלה. למה זאת אלימות, בזמן שאני רוצה לחקור, אלימות בעת המלחמה. והסקירה הספרותית יוצא לי אותו דבר, מבחינה בהגדרות. טוב. אז בתחת, אני אראה אם יש אולי עוד שאלה. כן, בבקשה. ותרשמי. וגם חזק כמה שאפשר. שאנחנו כל כך הרבה מדברים על זה, מרשום, חשוב להכיר באינוס כעבירת רדיפה על בסיס מגדר, למה עד היום זה לא מוכר? כאילו למה, הבאתם פה את ההיסטוריה של כל התהליך, ואנחנו בתור נשים, אנחנו כל כך פעילות, אז איך עד היום לא הצלחנו להכיל את זה בבחינה משפטית? אני אקח עוד אחד לדעתי. ועוד, אפשרות לעוד אחת. סתם עכשיו מה שאומרת לי, אני חושבת שצריך לעשות קלסיפיקציה, ואני מזכרת בתחילת ההצגה שלך כאן, שאת דיברת על אלימות מינית, ואת אומרת ב-90% אלימות מינית נגרמת על ידי אנשים מוכרים, אני חושבת שצריך לעשות, להגדיר הגדרה יותר
שיש בה איזושהי פעילות שהיא חלק מכלי הלוחמה, מכלי התנ"ך, שהמסר, ואני חושבת שמאוד יהיה מעניין לנתח את המסרים שהיו מנובים לפעילות, לתקיפות המיניות שהיו. יש מצבים, כמו שאת אמרת, של איבוד שליטה ושל, שאולי הם יותר קרובים לאלימות מינית קלאסית, אבל אני חושבת שכן כדאי להתמקד באפיון ובייחוד ואולי בקלסיפיקציה ובהגדרות ובמיונים של סוגי אלימות וסוגי הכוונות, כי האלימות המינית בהקשר של הסיסוך המזוין היא אלימות בעלי מאפיינים שצריך לחדד אותם. ועוד דבר אחד שהיה חסר לי קצת לשמוע בהקשרים האלה, אני לא מכירה את הספרות המחקרית, היה חסר לי קצת התייחסות ליזידיות ולמרות מה? שמאוד מתחבר בכל מיני שנים שבועות. ידובר בלשם. אוקיי. טוב, אם זה ממש קצר, אז כן. אני אשמח להוסיף על מה ששלי אמרה. אחד, שאני מגדר כן קבוצה מוגדרת כבר כקבוצה של קבוצה מוגנת ב-ICC, זה עוד מהלך שככה לא הגענו בהרצאה. ועוד דבר, קודם כל יש את יוגוסלביה ויש גם את רואנדה שעשה הרבה צעדים קדימה, שהגדיר את, את פשע הרצח עם גם באונס כפשע של ג'נוסייד, שזה היה באמת החלטה המצאה של בית הדין ברואנדה. וה-ICC גם הלך עוד צעד ב-1998, זה אמנת רומא, הוא קם ועכשיו באמת הוגשה תביעה שמעניין מה יעלה בגורלה, זה משהו ממש מרתק, שבתוך אמנת רומא ימצאו את רוב ההחלטות של יוגוסלביה ורואנדה. זאת אומרת, מגדר זה קבוצה מוגנת, אונס נכנס לתוך, ובכלל משאמים, גם לפשע נגד האנושות וגם לפשע מלחמה. כפשע נגד ג'נוסייד זה עדיין לא נכנס. זה עוד צעד ממש קדימה. אוקיי. טוב, אני אעצור כאן וניתן לכל אחת הזדמנות להגיד. אם יש מי שצריך את השיעורים, שיקומו עכשיו. כן, אין, אתם בכלל אנשים חופשיים ומוזמנים לפעול כראות עיניכם. בבקשה, אז כל אחת תענה ונסיים שם. זה עובד? כן. אז אני אענה קצת על כל דבר. קודם כל, ההבחנה שאת עשית היא מאוד נכונה, ו בעצם חוקרות פמיניסטיות קוראות תיגר על ההבחנה הזאת, אבל במשפט הבינלאומי יש ענף שעוסק בעיתות מלחמה, וזה המשפט ההומניטרי, ויש ענף שעוסק בהגנה על זכויות אדם, בעיתות שגרה, זה נקרא בעיתות שלום, ולמה הן קוראות תיגר על ההבחנה הזו? משום שאם את מסתכלת מנקודת המבט של האישה, אז ההתמודדות והעיסוק בעבירת האינוס, בין אם היא בעיתות מלחמה ובעיתות שלום, היא משותפת לחלק מהן לפחות. וההבחנה הזאת היא מאוד בעייתית, כי עבירות של אלימות מינית הן נמצאות על רצף, גם בעיתות שגרה וגם בעיתות מלחמה. אז מנסים לשנות את זה, אבל כל זמן שהענפים האלה הם מובחנים במשפט הבינלאומי, אז קשה מאוד להתייחס לזה אחרת. רציתי להוסיף גם למי ששאלה, אז בחוקת בית הדין הפלילי הקבוע, ה-ICC, בתוך פשעים נגד האנושות, הוסיפו גם את הרדיפה על רקע מגדרי של קבוצה. ואגב, זה כמעט הפיל את כל המסע ומתן ב-1998 על בית הדין הפלילי, כי היא לא הייתה הסכמה על מהו מגדר. ורק בסוגיות כמעט של נשים יש איזו הערת שוליים. מגדר זה התפקיד, זה רק גבר ואישה, היא לא רצו שייכנסו כל הלהט"ב. אז זה רק גבר ואישה והתפקיד שלהם. הגדרה שלא אומרת כלום, אבל היא ריצתה את כולם, בזה שהיא לא אומרת בעצם הרבה. גם על הפלות כפויות הייתה הערת שוליים. למה? כי האירים מתנגדים להפלות, כלומר היה חשש שבגלל שפשעים נגד האנושות זאת קטגוריה שחלה גם בעיתות שלום וגם בעיתות מלחמה,
היה חשש גדול שיעשו בזה שימוש בעיתות שלום. ולגבי הגדרה של עבירות מין, לא הספקנו בכלל להיכנס לזה, אבל בפסיקות בית הדין ביוגוסלביה, זה היה מאוד מעניין, נקנו כמה הגדרות למה זה אונס בעת מלחמה. מישהי פה ביקשה, אז מה שהיה זה שבהתחלה נתנו הגדרה מאוד רחבה, באחד מההרכבים נתנו הגדרה מאוד רחבה, שאפילו לא דיברה על penetration, לא הייתה המילה הזאת, invasion. מה זה invasion? כלומר, בכלל, באמת הגדרה מאוד פרוגרסיבית, נאמר. אבל מהר מאוד, בפסק דין פרונג'ה, זה חזר להגדרה יותר מצומצמת, וגם במצגת יש התייחסות לדיני הראיות ושאלת ההסכמה. זה הרבה מאוד דברים שבאמת אי אפשר להקיש ישירות מעיתות שלום לעיתות מלחמה. אז אם מישהו או מישהי תרצה פירוט קצת יותר, אני יכולה לתת, כאילו, במייל או בטלפון. זהו. טוב, אז אני אמשיך את הקו הרפלקסיבי שלי. אני לא, כפמיניסטית, אני, מבחינתי זה אותו, זאת אומרת, יש נפגעות, יש פשע, זה לא, לא בהכרח עשיתי גם את ההפרדה, אבל אני באה מתחום, אני חוקרת אלימות מינית יומיומית, זה, כן, זה ככה, זה נשמע, גם כדי להגיד שאלימות מינית שזורה בתוך חיים של נשים באופן מאוד רחב וכדומה. אני אגיד משהו על זה שאני תמיד לומדת, הכי אני לומדת מהסטודנטיות שלי, ואני רואה איך בקורסים, כשאני מלמדת אלימות מינית עכשיו, כן, אז אפשר לדבר על זה, על אלימות מינית, על מרכזי סיוע, על מה קורה, מה קורה לנשים, על פוסט טראומה, אבל נורא נורא קשה לגעת בזה, במה בשבעה באוקטובר. כלומר, הפיצול הזה הוא פיצול שגם קורה אצלנו, בהתייחסות, וביכולת לגעת, אוקיי? אז אני מסתכלת על זה מנקודת אחרת, לא, מנקודת מבט אחרת, לא משפטית. ואני גם אגיד שאני מאוד מאוד עסוקה באופנים שבהם אנחנו כשמדברים כבר על אלימות מינית, שזה עלה פה בכמה, זה עלה פה בכמה הקשרים, ובעניין הזה שבעצם אנחנו נורא רוצים נורא לדבר על האלימות המינית ההיא, כי זה משמש לנו, זה אינטרס לאומי או לא יודעת מה, ובפועל אנחנו פשוט פועלות פשוטות במרכזי הסיוע, שוב אורית פה יכולה להגיד, באמת מנשים שחוות דברים מאוד מאוד קשים, וגם הדיבור על הדבר הזה, כן, אותו אלימות בסכסוך, הוא מאוד מאוד משפיע ומאוד, כולם פה מדממות, בואו, זה כאילו. אז אני חושבת שאני, שוב, בבת שלי אני לא מבדיק, כלומר, זה מבחינתי זה, אבל כשאנחנו מסתכלות על ההשלכות ואיך זה מהדהד את זה וזה, אז צריך להסתכל על ההפרדה הזאת ולראות מה שני הדברים האלה מייצרים. אוקיי, אז תודה רבה. אנחנו נעצור כאן, אפשר להמשיך את השיחה בהפסקה, ובהמשך אני מודה מאוד לשלושת הפאנליסטיות שלנו ולקהל כמובן, ושיהיה המשך יום מחכים ומעניין. תודה לכולם. תודה.